דירה אינה מוצר רגיל. דיור זה בית. הזכות לדיור היא של כולנו, וחובת המדינה לספק לאזרחי הדיור כשם שחובתה לספק ביטחון, רפואה וחינוך. אבל זה לא רק תפיסה אידאית פוליטית, אלא גם גישה פרקטית. שכן בשוק פרטי ובכלכלת שוק לדיור, הכסף מדבר וקובע. ובשוק כזה אין סיכוי לזוגות צעירים ולכל שכבות האוכלוסייה להתחרות בבעלי הון מהארץ ומחול. התוצאה היא דירות יקרות מאוד, אין דירות להשכרה במחיר סביר ולטווח ארוך, ואין דיור ציבורי ואין דיור בר השגה. בתחום הדיור, השוק הפרטי אינו הפתרון, הוא הבעיה. לכן חייבים להפריד בין הדירות בשוק החופשי לבין הדירות ביוזמת הממשלה. הפתרון המוצע הוא לבנות עשרות אלפי דירות להשכרה לטווח ארוך ביוזמת הרשויות על מקרקעין שבבעלותם. הקרקעות יישארו בבעלות הרשויות, ודמי השכירות יהיו עד 6-7% מעלות הבנייה בלבד, ויהיו סבירים לכל נפש. המימון יושג על ידי הנפקת אגרות חוב לקרנות הפנסיה או לציבור החוסכים, כאשר הבטוחה לתשלום הריבית יהיה שכר הדירה. בניית הדירות, ניהול הפרויקט, השכרת הדירות ותחזוקתן יעשו באמצעות חברות בנייה פרטיות או ממשלתיות. ניקח לדוגמה את שוק העלייה בתל אביב. ניתן לבנות שם כ-200 דירות של 3 ו-4 חדרים, כולל חניון ושטחים ציבוריים ומבנה לשימור. כל זה בעלות כוללת של כ-120 מיליון שקל. הכסף לפרויקט יושג בהנפקת אגרות חוב לקרנות הפנסיה ולציבור החוסכים בריבית של 4-5% צמוד למדד. בדרך זו לא מפילים על העיר הוצאה של 120 מיליון שקל. הריבית השנתית שתשולם תהיה כ-5-6 מיליון שקל. שכר הדירה שיחושב לפי כ-6% מעלות הבנייה, בסחירות חודשית של 2,250 עד 3,750 שקל לחודש. וסך ההכנסות השנתיות מהסחירות יהיו כ-7 מיליון שקל. יהיו גם הכנסות משטחי המסחר. הפער בסך כ-1.2 מיליון שקל לשנה בין תשלומי הריבית לאגרות החוב לבין ההכנסות משכר הדירה, ילך לחברת הניהול של הפרויקט. יזמות ממשלתית בתחום הדיור אינה חלום. זו הייתה הנורמה עם הקמת המדינה, זה קורה היום מעבר לקו הירוק, וזה קורה היום במערב אירופה. צריך רק לחשוב מחוץ לקופסה, לדאוג לאזרחים ולא לבעלי ההון, ולרצות שהפרויקט יתממש. תודה.